יש בשוק, מה ההבדלים ביניהן וכמה זה עולה. שלום לכם, אין מה לעשות, גם בקיץ הזה תצטרכו להתמודד עם נמלים, יתושים וכן עם תיקנים. מה לעשות? תישארו איתי. מה שלומך? הכל בסדר. תגיד לי, מה הבעיה? לא הבנתי מה הבעיה. ג'וקים. תיקנים האלה השחורים שמתופפים. כן. יפה, ומה עוד יש? נמלים. יש גם נמלים. אתה יודע מה הבעיה שלך? מה? אתה יודע מה הבעיה שלי? זה לא הג'וקים. זה שאתה מנשנש באמצע הלילה. לא תנשנש, לא יהיו ג'וקים. למה אתה לא קונה חומר ריסוס ביתי? קניתי ריסוס ביתי, זה לא עוזר. לא עוזר? אולי יורד ג'וק 1-2? החלטנו לקרוא למדביר. הסתכלנו באינטרנט והבנו שיש הדברה שלא פוגעת בחיות. ואז הדפנו את זה בגלל שיש לנו חתול שיש בחתול בית. אמרו לי אתה מדביר ירוק. חולצה ירוקה יש לך. איך זה בא לידי ביטוי גם בהדברה? כל חומר רעל באשר הוא נמדד ברמות רעילות יותר נמוכה או יותר גבוהה. החומרים הם באופן יחסי חומרים שיעילים לפרקי זמן מאוד מאוד קצרים. החומר יעיל בין 3 ל6 חודשים לכל היותר. מה שאתה מרסס. מה שאני מרסס. ואחרים, מה זה לתקופות יותר ארוכות? הרבה יותר ארוכות. ואתה אומר שאין צורך בלרבב? ממש לא. איזה היגיון יש בחורף לחיות עם דייר משנה נוסף בדמותו של חומר ההדברה בבית? אין היגיון, אנחנו סתם נחשפים לחומר מיותר. כמה יעלה ליונתן לרסס את הבית? בית צמוד קרקע בגודל של עד 100 מטרים, סדר גודל של 450-500 שקלים. העלות ל3 חדרים, 300, 4 חדרים, 400. זה שמדובר בהדברה ירוקה היא יותר, פחות? יקרה באופן משמעותי. תשמע, אבל אני רוצה רגע להבין, אצלי באצבע הגליל אנחנו סובלים, יש לנו מכה רצינית מאוד של יתושים. זה הרי לא יעזור. לא, יש הדברה ביולוגית ליתושים. ביולוגית. שלום. הכל בסדר? הכל 100%. אנחנו בעצם עושים פה הדברה ביולוגית באמצעות דגי גמבוזיה. בעצם היתושה מטילה את הביצים, את ביצי הזחלים של היתושים, והזחלים מתפתחים בתוך המים העומדים. הדגים האלה בעצם טורפים את הזחלים ולא נותנים להם בעצם להגיע לידי בגרות ולידי מעוף. זה הדג. הדג הזה הגיע ב-1926 לארץ. יחד עם האנגלים, הם פיזרו את זה במגבי המים כהתמודדות בהדברה ביולוגית נגד המלריה. מי מזמין אותך לעבודה הזאת? אנחנו בעצם חברה שנותנת שירותי הדברה לעיריית קריית שמונה. לשמש להתחלת לעבוד עם עיריית חדרה, עם עיריות נוספות. טוב, הגמבוזיות למשימה שלכם. תעודה כדי להדביר? בהחלט. המשרד להגנת הסביבה הוא הגוף שמסמיך ומפקח על מדבירי מדינת ישראל. יש לנו דוגמת תיקנים שעולים לו למדבר שיש לנו פה נגיד מאחורי הבית? אנחנו נתחיל עם מערכת הביוב שנמצאת מחוץ לבית, אנחנו נמשיך את פנים הבית, את ההיקפים. מנחם, בוא נלחם בתיקנים? אני נולדתי כדי להילחם בתיקנים. בטיחות קודמת לכל. אוקיי, משקפיים, מורידים. הדבר הזה הולך למעלה. משהו מצחיק? משהו מצחיק? הדברה ביולוגית רק באמצעות אותם דגים? הדברה ביולוגית אם כך בעצם זה שיצור חי מחסל מזיק אחר. אני מבין שהחקלאים משתמשים בעופות דורסים נכון, כדי ליישב אותם סמוך לאזורי הגידול, בונים להם תיבות כינון מהסוג הזה. התיבה הזו נראית יותר פעילה, עצם זה שאנחנו רואים את הלעיסות של הגרים. אני יכול לעמוד פה, פתאום יצא לי איזשהו באז או איזושהי תנשמת החוצה. אלה תיבות כינון ספציפיות של תנשמות. התנשמות הן פעילות רק בלילה. למזלי. בשטחים האלה יש בוטנים, יש עגבניות. כלומר, אין יותר ריסוסים כימיים, בעלי חיים, בעלי עוצמה, פותרים את בעיית החקלאי הישראלי. לטווח הארוך, כשהאוכלוסיות האלה מתרבות, הן תופסות פיקוד על תחום הדברת המכרסמים ועושות את זה בצורה הרבה יותר טובה.
חברים יקרים, אין מה לעשות, חייבים להדביר, אבל מה מדובר בחומרים מסוכנים, ולכן אפשר להשתמש בשיטות ירוקות, ביולוגיות, כמדומני זה עדיף לכולם.